רסיסים, למה זיכרונות נמסים? כמה שאני לא כיסיתי, זה נכנס לי בתריסים. אין על מי לשים את הראש, גם אם לא שברתי שילמתי, לך תמצא על מי לכעוס. בשמיים איך אפשר לנשום, הכל תקוע במקום, אבל עוד לא הפסקתי לחלום. אז קפצתי למים כי צריך לשחות, במים לא רואים מעות, במים ישקעו חולות שזוכרים רק בלילות, עולים קולות שאלות עבודות מחפשות תשובה בקרוב זה.